שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירת אמצע השבוע. היום יום רביעי, 10 לדצמבר 2014, ובדקות הקרובות אנתח שתי מניות, מניית טבע ומניית פורטרון, וכמו כן נעבור על המדדים המובילים. בואו נפתח תחילה עם מניית נובל אנרג'י, אותה סקרתי בשבוע שעבר ביחד עם מניות הגז מישראל, ונראה מה היא עברה במהלך השבוע האחרון. בסקירה של השבוע שעבר דיברתי על רמת 18 דולר למניה כרמה מאוד מאוד חשובה בנובל אנרג'י. ביום שלישי שעבר המניה שברה את הרמה הזאת, ולמעשה הרמה הייתה אמורה להפוך מיד לרמת התנגדות, ואכן ביום רביעי ראינו כיצד המניה מטפסת, מגיעה קרוב מאוד לרמת 18 דולר למניה ומאשרת אותה כרמת התנגדות. מכאן ואילך, כמו שאנחנו רואים, במשך 4 ימים המניה ירדה מטה, כשהיא קובעת אתמול את רמת השפל על אזור 15 דולר ו-40 סנט למניה. כרגע שימו לב, המניה יכולה לחזור ולטפס כלפי מעלה, כאשר הרמה הזאת, 18 דולר, תמשיך להתנהג כרמה לשורט. וזאת כמובן מסתמך על כך שמעצמת הכסף לא יראה איזשהו שינוי מיוחד, דהיינו, לא יהיו פה כניסה של כספים מעבר לתיקון טכני. אנחנו נמשיך לעקוב אחר המניה הזאת. בואו נעבור למניית טבע. זהו גרף מניית טבע בארצות הברית, כאשר אנחנו רואים שתי רמות תמיכה חשובות. הראשונה היא רמת 56 דולר ו-40 סנט למניה. המניה ירדה ממנה מהרמה הזאת אתמול וחזרה, סגרה לבסוף מעל הרמה. ואילו הרמה השנייה, הרמה החשובה יותר, היא רמת 55 דולר. הרמה הזאת היא רמה לכניסה, לחבירה, ללונג, במידה וטבע תרד עד הרמה הזאת. רמת 55 דולר אמורה לשמש כרמת תמיכה, וכל עוד טבע לא יורדת מהרמה הזאת, הכיוון יהיה כמובן חזרה למגמת העלייה. סך הכל מעצמת הכסף בטבע נראה ממש מצוין, כך שבהחלט אפשר להמתין לה באזור ה-55 דולר למניה. יש לקחת בחשבון שרמת תיקון מינימלי עבור כל העלייה הזאת בטבע שוכנת באזור ה-54.5 דולר. לכן יכול להיות שבמסגרת המסחר התוך יומי אנחנו נראה טבע אולי אפילו יורדת, נוגעת באזור הזה, ואז חוזרת וסוגרת מעל 55 דולר. במצב כזה אין ספק שהחבירה ללונג יש לה סיכויים מאוד מאוד גבוהים להצליח. היעד הראשון יהיה כמובן לעבר רמת השיא הקודם, רמת 59 דולר. בואו נעבור כעת למניית פורטרום. מניית פורטרום עשתה מהלך של רלי מאוד רציני מתחילת 2013 באזור רמת 40 שקל למניה עד לרמה הנוכחית באזור של 100 שקלים למניה. אפשר לראות שבשלושת החודשים האחרונים המניה די מדשדשת. יש לנו פה תחום מוגדר כתמיכה משמשת רמת 92 שקל למניה, וברף העליון יש לנו שתי רמות, אחת 99 שקלים ו-80 אגורות ורמת 102 שקלים ו-30 אגורות. לפני מספר ימים המניה פרצה את הרמה הזאת, רמת השיא שלה. אפשר לראות שמעצמת הכסף נראה מצוין, בהחלט תואם את מה שאנחנו רואים על הגרף. וביומיים האחרונים המניה ירדה מתחת לרמה הזאת, וכמו שאפשר לראות היא מתמודדת כעת עם הרמה הזאת דווקא כרמת התנגדות. לכאורה רמת 99.80 הייתה אמורה להיות רמה לקנייה של פורטרום. אני אומר זאת לכאורה בגלל שני ימי המסחר האחרונים שראינו בהם מחזורים יחסית גבוהים, בעוד שהיום כשהמניה עולה אנחנו רואים שהמחזור בה הוא נמוך. גם אם נסתכל על מעצמת הכסף על התקופה האחרונה ונשים את הקו כאן כקו מקביל לרמת 99.80 סנט למניה, אפשר לראות שהמניה נגעה בקו הזה, כך שסך הכל זה בהחלט תואם למה שאנחנו רואים גם ביומיים האחרונים. לכן כרגע הייתי מעדיף להמתין עוד יום או יומיים כדי לראות מה קורה במחזורי המסחר, אבל סך הכל המניה בהחלט מניה שאמורה להיכנס לתיק ההשקעות. בואו נעבור למדד תל אביב 25. במדד תל אביב 25 אין שינוי דרמטי, סך הכל המדד ירד הרבה פחות ממה שירדו בארצות הברית. דיברתי איתכם בסקירה של יום ראשון על שתי רמות חשובות. הרמה הראשונה, רמת 1470 הנקודות, היא הרמה שממנה לא אמור לרדת מדד תל אביב 25, ואילו הרמה השנייה הייתה רמת 1477, היא רמת תמיכה תוך יומית. אפשר לראות את מספר הפעמים שהרמה הזאת שימשה כהתנגדות, לאחר מכן נפרצה
הפכה תפקיד לרמת תמיכה, ואפשר לראות שהמדד סך הכל שומר כרגע על הרמה הזאת כרמת התמיכה הנוכחית. בד בבד ראינו אתמול כיצד המדד מגיע למצב של אוברסולד, מחירות יתר, ושחרור הלחץ הגיע היום בבוקר. כרגע, כמו שאמרתי, לא צריך להתרגש מהירידה במדד תל אביב 25, כל עוד רמת 1470 הנקודות נשארת כרמת תמיכה. מעבר לכך, יש לבחון את רמת 1470 הנקודות כרמה לחבירה ללונג. דהיינו, לכל מי שלא נכנס ללונג, ברגע שהמדד פרץ את רמת 1470 הנקודות, ייתכן מאוד שהרמה הזאת אכן תהיה חבירה ללונג. בואו נסתכל על מדד הדאקס הגרמני. הדאקס הגרמני קבע ביום חמישי שעבר את רמת שיא כל הזמנים שלו, פרץ את רמת 10,000, הגיע עד 10,080. אמרתי בסקירה ביום ראשון שהרמה הזאת תמשיך לתפקד כהתנגדות, ויום שני הוא יום המבחן שלה. מה שראינו בפועל, יום שני בבוקר עם פתיחת המסחר, ראינו שהמדד לא מצליח להתקדם, בסופו של דבר הוא סגר על רמת 10,000, וביום שלישי ראינו ירידה חדה במדד. לכן כרגע רמת 10,000 תמשיך לתפקד כרמת התנגדות, ואילו רמת התמיכה הנוכחית תעמוד על אזור 9,465 הנקודות. העיתותים שאתם רואים על הגרף, שורט, לונג ושורט, זהו רובוט חדש שייכנס לפעולה בשירות החדש עליו דיברתי בסקירה הקודמת, שירות איתותים על מדדים מובילים, הן מישראל והן מארצות הברית, וכמו שהבטחתי, גם אתם תוכלו ליהנות מהשירות הזה. בואו נעיף מבט על מדד ה-S&P 500. מדד ה-S&P 500 פרץ כזכור את רמת 2019 הנקודות, כשהוא עושה זאת עם סטייה שלילית על מעצמת הכסף, דהיינו, בעוד שעל הגרף נוצרו שני שיאים עולים, על מעצמת הכסף ראינו שיאים יורדים. בהמשך ראינו שכל העלייה נעשית על מחזורי מסחר קטנים, כאשר מעצמת הכסף אפילו לא מגיע אל השיא שהיה ברמת 2019 הנקודות. שימו לב מה קורה בשלושת הימים האחרונים שהמדד סגר באדום, אנחנו מקבלים עלייה במחזורי המסחר. דהיינו, הסנריו שראינו פה של מחזורי מסחר מאוד מאוד גדולים בעת הירידה, חוזר לעצמו גם בתיקון הקטן הזה. אם נסתכל על הספיי נוכל לראות את זה בצורה טובה יותר. אפשר לראות כאן את שני ימי התיקון שמסתיימים במחזורים יחסית גבוהים ממה שראינו בימי העליות שקדמו לכך. לכן מדד ה-S&P 500 ממשיך להפגין סטייה שלילית לאורך כל הדרך, לעומת מדד הדאקס הגרמני, שם אנחנו רואים תאימות בין מעצמת הכסף לגרף המחירים. לכן אני בכלל לא בטוח לגבי העלייה של אתמול. לדעתי מדד ה-S&P 500 יפגוש בסופו של דבר את התמיכה 2019 הנקודות. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי, נתראה בסקירה הבאה.